בעזרת השם, היום נתחיל ללמוד קצת בעניין של פורים. חז"ל אומרים, דבר ביתו, מה טוב. אנחנו מתחילים להתקרב לפורים, וידוע, מן הסתם, כולם יודעים, סיפור המגילה, אבל הדברים של מגילת אסתר, זה הדברים העמוקים ביותר שיש לנו, עד כדי שחז"ל אומרים, עתידים כל המועדים להתבטל, וחג פורים לא יתבטל. ועל זה שואל, על המאמר הזה של חז"ל, שואל אחד מגדולי המקובלים, לפני יותר מ-100 שנה, היה סבא של הרב אלישיב, והוא כתב סדרת ספרים שנקראת הלשם שובו והחלמה, זה נקרא ידוע בתור ספרי הלשם, ובאחד הספרים שלו, בספר הדעה, כך זה נקרא, הוא שואל שאלה, הוא אומר, הלשם שואל שאלה, הוא אומר, איך יכול להיות שהתבטלו המועדים? מדוע? זה קשה שהמאמר הזה של חז"ל מאוד לא מובן. מדוע זה לא מובן? מכיוון שהחגים הם כתובים בתורה, פסח, שבועות, ראש השנה, סוכות, אז זה כתוב, כל החגים האלה כתובים ביום הכיפורים, זה הכל כתוב בתורה. והתורה שלנו היא נצחית, היא תהיה לנצח נצחים. אמנם כל פעם נלמד את זה ברובד אחר, במקום אחר לגמרי, בעומק אחר לגמרי, אבל התורה היא נצחית. אז איך יכול להיות, זה שואל הלשם, איך יכול להיות שחז"ל אומרים, עתידים החגים להתבטל, וכי חס ושלום, עוד אחת מהתורה לא תתבטל? ודאי שזה לא יכול להיות. לכן הוא מסביר את עומק דברי חז"ל. ואומר שהכוונת חז"ל זה לא היה כפשוטו שהחגים התבטלו, אלא משהו אחר התבטל. תודה. מה התבטל? הימי חול התבטלו. לא החגים התבטלו, אלא לא יהיה לנו ימי חול. אז לא יהיה לנו ימי חול, אז מה יהיה? אז אומר, הלשם כותב, אומר, ביום ראשון יהיה, כל יום ראשון יהיה פסח, וכל יום שני יהיה ראש השנה, וכל יום שלישי יהיה חג שבועות, וכל יום רביעי יהיה ראש חודש, וכל יום חמישי יהיה סוכות, וכל יום שישי יהיה ט"ו באב. זה הכוונה. והוא אומר, וגם, אומר הלשם, וגם שלא נחשוב שזה יהיה כמו שאנחנו מרגישים את זה היום, אלא ההערה הרוחנית שתהיה, זה הכוונה באלף השביעית, אחרי שיבוא משיח צדקנו, היא תהיה גדולה לאין שיעור, מאין שיעור ממה שאנחנו מרגישים היום. כל העולם יהיה במקום אחר לגמרי. לכן הוא מסביר, עתידים החגים להתבטל, כוונה המיוחדות שבחגים ביחס לימי חול, זה עתיד להתבטל. אבל מה שהתבטל באמת זה הימי חול התבטלו. ויהיה לנו רק את קדושת המועדים, קדושת החגים, וגם זה יהיה הרבה הרבה יותר גבוה לאין שיעור ממה שיש לנו את זה היום. מוסיף על זה הלשם ואומר, ומה שחז"ל אמרו ופורים לא התבטל, הוא אמר קדושת חג פורים תורגש כל האלף השביעית כקדושה מיוחדת, וגם באלף השמינית תורגש כקדושה מיוחדת, ורק באלף התשיעית זה יהיה כחלק מהסדר הרגיל. זאת אומרת שאנחנו באמת לא מבינים בכלל מה אנחנו אומרים. עד כדי כך, זה כל כך גבוה הדברים האלה, אבל רק מה אנחנו לומדים מזה? אנחנו לומדים מזה עד כמה חג פורים הוא חג עם קדושה מאוד מאוד גבוהה. אנחנו בעזרת השם נתחיל עכשיו, זה לא בפעם אחת, זה כמה פעמים, נתחיל להתבונן, מה המקור, מה השורש, ומדוע חג פורים הוא כל כך גבוה, בפנימיות שלו, מה הרובדים הפנימיים. רק לפני, שקראתי את הלשם הזה, לפני כמה חודשים, מישהו הראה לי את דברי הלשם, אז אמרתי שעכשיו אני מבין, יש שיר של ילדים, הלוואי שיהיה כל יום פורים. אז הילדים שרים שיר מאוד גבוה. הם אומרים, הלוואי שכבר נהיה באלף התשיעית, שאז יהיה כל יום קדושת פורים. אבל עד אז עוד לא יהיה כל יום קדושת פורים. אפילו בזמן הגאולה עוד יהיה פעם בשנה חג פורים. עד כדי כך העניין של פורים הוא גבוה. אז אנחנו בעזרת השם נתחיל קצת להתבונן בכל המהלך הזה, ורבי נתן כותב בליקוטי הלכות, כותב שמגילת אסתר זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. מה הכוונה? מה הכוונה שזה סיפורי מעשיות? יש תורה בליקוטי מוהר"ן, שרבנו מסביר שסיפורי מעשיות זה תורה מאוד מאוד גבוהה, שמתלבשת בתוך סיפור שנראה פשוט. אז כך גם זה מגילת אסתר. זה סודות עצומים, אבל מתלבשים בתוך
מתלבשים בתוך סיפור, בתוך סיפור של לכאורה, מעניין, והסיפור גם הוא סיפור אמיתי, סיפור היסטורי אמיתי, מדויק מאוד, כל מה שכתוב במגילה, כך היה כפשוטו. אבל החוכמה והסודות שמלובשים בתוך הסיפור הזה, הם מאוד מאוד, מאוד גדולים. בעזרת השם אנחנו נתחיל מהיסודות של הדבר, נתחיל לאט לאט לראות את כל העניין של חג פורים. למעשה, אנחנו יודעים, מן הסתם כולם לפחות פעם אחת קראו את מגילת אסתר, שמעו את מגילת אסתר, יש פה סיפור היסטורי. היה פה אמן, אחשברוש, אמן גזר גזרה, אחשברוש הסכים לה על היהודים להשמיד, להרוג ולאבד, מרדכי ואסתר עמדו כנגד זה והצליחו לבטל את הגזרה. הסיפור הזה הוא סיפור אמיתי, הוא סיפור מדויק, וככה זה היה, כמו שכתוב במגילה, ככה זה היה. מתי זה היה? מתי זה קרה כל הסיפור הזה? הסיפור של מגילת אסתר, מצד הזמן, זה היה בערך, אפשר גם אנחנו נעשה חשבון יותר מדויק, 2372 שנה, לפני 2372 שנה, זה הזמן המדויק, זה קרה, הסיפור הזה התרחש בפרס, וזה היה בסוף תקופת גלות בבל. עם ישראל הגיע לארץ ישראל, נכנס לארץ ישראל עם ישוע בן נון אחרי המדבר, אחרי 480 שנה. זה עכשיו מה שאנחנו אומרים, זה כל מי שלא יקשיב בשיעורי היסטוריה, אז עכשיו זה הזמן לעשות תשובה ותיקון על זה. ההיסטוריה של עם ישראל זה דברי תורה. אז מי אז שיהושע בן נון נכנס עם עם ישראל לארץ ישראל, עברו 480 שנה, זה תקופת השופטים ותחילת תקופת המלכים, ואז שלמה המלך אחרי 480 שנה בנה את בית המקדש הראשון. בית המקדש הראשון עמד על תילו 410 שנה, ואז הוא נחרב. ועם ישראל יצא לגלות בבל ל-70 שנה. אחרי 70 שנה, וזה היה ידוע, כולם ידעו את זה, גם עם ישראל וגם הגויים ידעו את זה, כי אז היה נבואה, וכבר ישעיהו הנביא ניבא שגלות בבל תהיה גלות, והיא תהיה רק 70 שנה. ולכן בסוף ה-70 שנה, עם ישראל חזר לארץ ישראל ובנה את בית המקדש השני. בית המקדש השני עמד על תילו 420 שנה, ונחרב לפני 1948 שנה, בית המקדש השני, ובעזרת השם אנחנו מקווים עד יום שישי, כבר אנחנו נדבר על בית המקדש השלישי, שנבנה בית המקדש השלישי. אז זה פחות או יותר בכלליות סדר הזמנים של עם ישראל. 40 שנה במדבר, 480 שנה בארץ, עד בניין בית המקדש, 410 שנה בית המקדש הראשון, ואז נחרב בית המקדש הראשון, עם ישראל יצא לגלות בבל. מדוע, מה היו הסיבות שגרמו לחורבן בית המקדש הראשון? הרי כל דבר, היום זה מקובל מאוד בעולם, כל דבר עושים ועדת ביקורת. למה קרה? למה לא הצלחנו במלחמה הזאת, במשימה הזאת? למה נבוכדנצר, מלך בבל, החריב את בית המקדש? לכן חז"ל עשו, ישבו והקימו ועדת ביקורת, כדי להבין על מה נחרב בית המקדש הראשון. חז"ל הגיעו למסקנה, זה מובא בכמה מקומות בגמרא, במדרש, בכמה מקומות מובא הדבר הזה, בית המקדש הראשון נחרב על שלוש עבירות החמורות ביותר, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. הדברים ידועים, זה כתוב בכמה וכמה מקומות בחז"ל. ויש גמרא, הגמרא במסכת נדרים בדף פ"א, הגמרא אחרי שכבר הגיעו למסקנה, וידוע למה נחרב בית המקדש הראשון, באה עם הגמרא במסכת נדרים ושואלת פעם נוספת, על מה חרב הבית? כוונה, על מה נחרב בית המקדש הראשון? ולהפתעתנו, הגמרא הזאת היא גמרא שלא מובנת. בפשט שלה היא לא מובנת. מדוע? כי הגמרא שם אומרת, שאלו את החכמים, הגמרא אומרת, שאלו את החכמים, מדוע נחרב בית המקדש הראשון? ולא ידעו להשיב. שאלו את הנביאים ולא ידעו להשיב. שאלו את מלאכי השרת ולא ידעו להשיב. עד שהגמרא אומרת, בא הקדוש ברוך הוא בעצמו, ואמר את הסיבה שנחרב הבית. אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא אמר, למה נחרב הבית? מכיוון שלא ברכו ברכות התורה. לא ברכו בתורה תחילה. ככה כתוב בגמרא במסכת נדרים, שזה היה סיבה לחורבן בית המקדש הראשון. אנחנו כולנו מבינים, זה מאוד קשה. הרי חז"ל הגיעו למסקנה מאוד ברורה, מאוד נחרצת, בית המקדש הראשון נחרב על גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. גם זה היה ידוע שזה היה.
כולם ידעו שעם ישראל נכשל בשלוש העבירות החמורות. בין היתר זה ידוע, היה אחד מהמלכים, הוא עשה תשובה, אבל לפני שהוא עשה תשובה, הימי צלם בהיכל. מה זה צלם בהיכל? פסל בתוך בית המקדש, בפנימיות בית המקדש, הוא שם שם פסל. זה דבר נורא מאוד, שעם ישראל יעשו כזה דבר. אותו מלך שעשה את זה חזר בתשובה גדולה מאוד, עשה תשובה, והוא זכה שהתשובה שלו תתקבל. אבל עם ישראל נכשל. אז אם כך, מה המשמעות של הגמרא הזאת? מדוע לא ידעו חכמים, נביאים, מלאכים, להגיד על מה חרב בבית, ואחרי הכל, לא רק שהם לא ידעו, בא הקדוש ברוך הוא בכלל אומר דבר אחר, שלא אמרו ברכות התורה. השאלה הזאת, הרבה מפרשים שואלים את השאלה הזאת. זה לא אנחנו התעוררנו לשאול את הקושייה הזאת, וכבר כותבים המפרשים של הגמרא, שבאמת צריך להבין, השאלה של הגמרא במסכת נדרים הייתה שאלה אחרת. כשהגמרא שאלה על מה חרב הבית, הגמרא ידעה שהיה את השלוש עבירות החמורות, גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה. לכן שאלת הגמרא הייתה שאלה אחרת. הגמרא שאלה מה היה הסיבה שגרמה לעם ישראל להידרדר אל השלוש עבירות האלה. כי זה עומק דברי החז"ל. מדוע? כי חז"ל אמרו, השלוש עבירות האלה זה נגד הטבע של עם ישראל. ברוך השם, הרי יש לנו שיר מאוד ידוע, אנחנו מאמינים בני מאמינים. מה ליהודים ללכת עכשיו לעבוד פסלים, לעבוד אלילים? זה רחוק מאיתנו. רציחה? ברוך השם, עם ישראל לא רוצח. ואנחנו, זה רחוק מהטבע שלנו לשפוך דמים. גילוי עריות, באמת בפנימיות, גם אנחנו רחוקים מגילוי עריות. אז זה מה שהגמרא לא הבינה. היא שאלה את השאלה, מה קרה שעם ישראל יידרדר אל השלוש עבירות האלה? זה היה קושיית הגמרא, וזה לא ידע אף אחד להשיב. עד שהקדוש ברוך הוא בא ואמר שלא בירכו בתורה תחילה. מה הכוונה לא בירכו בתורה תחילה? יש לזה שני פירושים. פירוש אחד, שהרבה מפרשים לומדים את זה כפשוטו, לא היו נוהגים להגיד ברכות התורה בבוקר. אנחנו יודעים, יש לנו הלכה, אדם קם בבוקר, אומר ברכות השחר, צריך להגיד ברכות התורה, על כל התורה שהולך ללמוד במשך היום. לא אמרו ברכות התורה בבוקר. זה פירוש אחד. מסביר, אחד מגדולי המפרשים, הוא כתב ספר שנקרא בית חדש, הוא פוסק מאוד ידוע, הבך, והוא כותב, והבך מסביר עוד רובד מאוד עמוק, בדברי הקדוש ברוך הוא, לא ברכו בתורה תחילה. אומר, מסביר הבך, שהקדוש ברוך הוא אמר לעם ישראל, אתם בתקופת בית ראשון למדתם תורה, אתם קיימתם את המצוות, אבל אתם לא התחברתם איתי. כל התורה שלכם, כל המצוות שאתם קיימתם, לא חיפשתם את הדרך איך מתחברים איתי מתוך לימוד התורה ומתוך קיום המצוות. וברגע שאדם, אנחנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, מעמד הר סיני זה מעמד אמת, זה היה לפני 3,400 שנה בערך, זה היה מעמד הר סיני, הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. הקדוש ברוך הוא לא נתן לנו את התורה שאנחנו נהיה פרופסורים לתורה, שנהיה דוקטורים לתורה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה, וזה כתוב באחד הפרשיות האחרונות לפני שבועיים, פרשת תרומה כתוב, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. הקדוש ברוך הוא רוצה שהלימוד שלנו, של התורה, והמצוות שאנחנו מקיימים, יהיו דרך שאנחנו נחיל, נעיר בתוכנו, בתוך הלב שלנו, נעיר את הקדוש ברוך הוא בתוך הלב שלנו. בשביל זה הקדוש ברוך הוא נתן לנו תורה. זה לא שכל מי להיות חכם בתורה זה מעלה מאוד גדולה. אבל אם אדם לא מכוון את הכוונה הפנימית של להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, זה לא מועיל ולא שווה כל הדבר הזה. אפילו אדם יהיה המדקדק הכי גדול במצוות, ולא יהיה מצווה שלא יקיים. אבל אם הוא לא יכוון, כל זה דברי הבך. הבך שהיה אחד מגדולי הפוסקים בדורות האחרונים, הוא כותב את הדברים האלה. הוא אומר, אם אנחנו לא מכוונים להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, בתוך התורה והמצוות, הוא אומר, אין לזה ערך. הוא אומר, השכינה מסתלקת מן הארץ ונגרם חורבן. הרבה דברים לא טובים קורים. לכן, אומר הבך, זה כוונת מה שהקדוש ברוך הוא אמר. לא ברכו בתורה תחילה, כוונה, יש עוד פירוש למילה לברך. לברך זה להמשיך, זה המשכה. לא התכוונו להמשיך את התורה לתחילה. מה זה התחילה? תחילת כל העולמות, כל הנבראים, תחילת כל היצירה, שזה הקדוש ברוך הוא בעצמו. לא קישרו את המציאות של התורה והמצוות עם הקדוש ברוך הוא.
ואז אומר רבך, זה העיקר. העיקר שאנחנו קיבלנו תורה, זה שבזכות התורה שאנחנו לומדים, והמצוות שאנחנו מקיימים, אנחנו נתחבר עם הקדוש ברוך הוא מתוך זה. מסביר שם רבך, מה הכוונה להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? מה זה חיבור עם הקדוש ברוך הוא? אנחנו צריכים להגדיר את זה. הרי הקדוש ברוך הוא זה אין סוף, אור אין סופי. איך בן אדם בעולם הזה, בתוך גוף, בתוך כל הבלבולים שעוברים על כל אחד מאיתנו, מה המשמעות של להגיד להתחבר עם הקדוש ברוך הוא? אומר, מסביר שם הבך, ואחרי זה כל המפרשים, ורבנו מאוד מאוד מדגיש את הנקודה הזאת, העיקר הכוונה זה להרגיש בלב אהבה ויראת השם. שאנחנו נרגיש בלב שלנו, שאנחנו מרגישים שאנחנו אוהבים את הקדוש ברוך הוא. אנחנו לא לומדים תורה בגלל שאנחנו רוצים להיות חכמים, או שאנחנו מקיימים את המצוות שיהיה לנו שכר טוב בגן עדן. יהיה שכר טוב בגן עדן, אבל זה לא התכלית. מה התכלית? שכבר בעולם הזה, על ידי התורה שאנחנו לומדים, על ידי המצוות שאנחנו מקיימים, נרגיש התחברות כל פעם עם הקדוש ברוך הוא. שאתם יודעים, שזוג, צדיקים, הולכים, הבחור ובחורה, הולכים ומתחתנים, מקימים בית, באמת, זה לא כמו שהיום חושבים בחברה המערבית, מתי מתחתנים כשאוהבים? לא מתחתנים כשאוהבים. כל אחד אוהב את עצמו, לא אוהב את השני. נעים לי להיות איתך, אז אני אוהב אותך. אז הוא אומר לה, אני אוהב אותך. אתה לא אוהב אותה, אתה אוהב את עצמך, רק טוב לך להיות איתה. כי למה? כי זה טוב שלך. לכן כל כך הרבה בעיות יש בחיי ניסים. לא באים בכלל ביסודות נכונים. באמת, בנייה נכונה של קשר, זה שלומדים איך באמת להכיר אחד את השני. איך לתת אחד לשני. איך להתחבר אחד עם השני. כל החברה המערבית היום היא בדיוק הפוך. איך אני מקבל מתוך הקשר. אז מה קורה? בדרך כלל ככה זה הולך. בחודש הראשון, עוד הציפורים הלבנות היפות בבית. יש פרפרים כאלה. מנגינות מאוד יפות יש בבית. אחרי חודש, כשמתחילים כבר, צריך להתחיל לדעת לוותר ולתת, ולמסור את הנפש אחד לשני, שם בדרך כלל אתה רואה את הכוסות, הם מתחילים להיזרק. אמרתי למישהו, הייתי בבעיה של שלום בית, לפני כמה שבועות, אז אמרתי לו שעכשיו אני מבין למה החברה שלנו עוברת לכלים חד פעמים. שומרים את הצלחות אחד על השני. הוא זורק עליה הצלחות, היא זורקת עליו צלחות, הכוסות נשברים. מדוע? מה הסיבה? צריך ללמוד איך להכיר אחד את השני, איך לתת אחד לשני, איך למסור את הנפש אחד לשני. הבעיה שהחברה המערבית מלמדת אותנו היום, מה זה קשר בין איש ואישה, כל אחד שיחשוב מה הוא יכול לקבל לעצמו יותר. חודש זה הולך, חודש זה מסתדר עוד. אחרי חודש אתה רואה את הצלחות, אתה רואה את תחרות של צלחות מעופפות בתוך הבית, אחד על השני. אז גם שבירת כלים, זה נקרא שהכלים נשברים בבית, לא יכולים לסבול אחד את השני. רגע, מה, את לא נבראת בשביל לשרת אותי? רגע, אתה לא נבראת בשביל לשרת אותי? לא, לא נבראתי. טוב, אז מתחילים אגרופי ומכות וכן הלאה. אז לומדים ליצור קשר. זה לימוד. זה דרך של כל החיים. שאיך האדם לומד לוותר ולתת ולהבין את השני, לקבל בתוכו את היכולת להכיל בכלל את המציאות של השני. זה חודש הראשון, אין בעיות. זה הכל, זה אורות, אז אין שום בעיה. אחרי חודש, זה לא... תשמעי, אני אגיד לך את האמת, אני לא יכול לסבול אותך. אני אגיד לך את האמת, אתה אמיתי, גם אני אמיתי, גם אני לא יכולה לסבול אותך. למה? כי לא בונים אחד עם השני את הקשר. אז כמו שבני זוג לומדים להכיר אחד את השני, כך הדרך שלנו גם עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו, הקדוש ברוך הוא נתן לנו 120 שנה. דוד המלך אמר 70 שנה, ואם בגבורות 80 שנה, אנחנו אומרים עד 120 שנה. 120 שנה הוא נתן לנו פה עולם ומלואו, דרך חיים שלמה, ללמוד להכיר אותו ואיך מתקשרים איתו בצורה נכונה. איך מתחברים איתו. הקדוש ברוך הוא לא מצפה שהאדם ידע מיד. לא, זה לומדים להכיר. כמו שזוג צריכים ללמוד להכיר אחד את השני, להבין אחד את השני, לקבל אחד את השני. כך גם אנחנו ביחס לקדוש ברוך הוא צריכים לדעת, יש פה דרך שלמה. כל החיים שלנו זה, וזה בעצם המהות האמיתית של החיים. זה ללמוד להכיר את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא. וזה מה שכתוב, וכל הצדיקים כותבים את זה. הקדוש ברוך הוא יודע איך אנחנו יכולים ללמוד להכיר אותו, מאיפה אדם בעולם הזה, מה אנחנו יכולים לדעת? אנחנו יכולים להגיד איזה סוג של שניצל טוב, איזה קפה, היום יש ברוך השם, קפה ברזילאי, קפה גרעינים, אז מגורן, אז אנחנו יכולים לדעת מה טוב. להכיר את הקדוש ברוך הוא? מאיפה אנחנו יכולים לדעת? לכן הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה.
את התורה, את המצוות ואת הצדיקים, שהם מלמדו איתנו את הדרך הזאת. ואחד הדברים הראשונים שהצדיקים מלמדים אותנו, שזה מה שהתחלנו להגיד, הקדוש ברוך הוא אומר, תראו, אני לא דורש ממכם את זה מיד, אבל תלכו בדרך שאתם לומדים להכיר אותי במקום של תרגישו אותי בלב. אפשר להרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. מאיפה אנחנו יודעים שאפשר להרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב? זה כתוב בתורה. אחרי שאנחנו אומרים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, מה אנחנו אומרים? ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך ובכל מאודיך. התורה לא, התורה היא תורת אמת. היא לא אומר לנו סתם מצוות ואהבת. יש דרך שאדם לומד להרגיש את הקדוש ברוך הוא בלב. זה מסביר הבך, זה עומק דברי, זה עומק דברי הקדוש ברוך הוא שאמר לעם ישראל ששאלו את השאלה על מה נחרב הבית, למה הגענו, למה עם ישראל הגיע לשפיכות דמים, גילוי עריות, שפיכות ועבודה זרה, למה הגענו לזה? כי לא התכוונתם להתחבר איתי. אבל פה מתעוררת שאלה, הבנו את התשובה, הבנו את זה. אבל האם בגלל שאדם לא לומד להתחבר עם הקדוש ברוך הוא בלב, אז הוא הולך להיות רוצח, עובד עבודה זרה, מגלה עריות, זה, ככה זה, אתה לא עובד על הנקודה ואהבת את השם אלוקיך, אתה תגיע להיות עובד עבודה זרה, רוצח וגילוי עריות, ככה זה הולך? אומרים הצדיקים, ממש ככה זה הולך. אצל עם ישראל זה לא גויים, צריך לדעת. ההבדל בינינו לבין הגויים זה אין סוף עולמות בינינו לבין הגויים. זה כותב אחד מגדולי המקובלים, רבנו חיים ויטל, בספר שנקרא שערי קדושה, מסביר רבנו חיים ויטל, הוא אומר, נשמות ישראל גבוהות לאין שיעור מהגויים, ולא רק מהגויים, גם מהמלאכים. יש, שם הוא מסביר את עומק הדברים, הוא אומר, זה מחצבים בבריאה. אין קרובים לאור של הקדוש ברוך הוא, לאור אין סוף, יותר מאשר נשמות ישראל. לכן, הנשמות שלנו, הן מאוד מאוד, מאוד מאוד עוצמתיות. כתוב, יש תורה בלקוטי מוהר"ן, הבן אומר, הלב של האדם היהודי בוער עד אין סוף. אנחנו בוערים עד אין סוף. לכן הגמרא אומרת, ישראל עזים שבאומות. אם הקדוש ברוך הוא לא היה נותן לנו תורה, ככה אומרת הגמרא, מה אנחנו היינו עושים בכדור הארץ? אתם יודעים מה? אנחנו היינו העם. ספק אם היינו עם, היינו איזה שבט, שמי שהיה רק מתקרב 2,000 קילומטר לתחום שלנו, אז דאש לא היו מתקרבים, לא היו זוכים להיות תלמידי התלמידים שלנו. אנחנו היינו מחריבים את כל העולם. כל 70 שנה היינו מחריבים את כל כדור הארץ. מדוע? כי עם ישראל הוא כל כך עוצמתי מצד הנשמה האלוקית שיש בתוכנו, אין לנו שום מרגוע, אין לנו שום מנוחה בעולם הזה, היינו מחריבים את כל העולם, כל 70 שנה אנחנו מחריבים את כל העולם. לכן, אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, שעל ידי התורה אנחנו ניקח את כל העוצמה הפנימית הזאת, את כל הלב הזה, ונלמד איך לחבר אותו עם הקדוש ברוך הוא. ורק על ידי התורה והחיבור עם הקדוש ברוך הוא, רק אז האדם יכול להיות אדם יהודי, לא גוי, יהודי יכול להיות אדם רגוע, אדם שלב, אדם שמוצא איזשהו מנוחה בעולם הזה. אחרת אנחנו לא מתחברים עם הקדוש ברוך הוא, זה מה שכל הצדיקים כותבים, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר, לא התחברו איתי, שופכי דמים, גילוי עריות, עבודה זרה, וזה דברים קטנים אצלנו, זה לא דבר גדול אצלנו, אנחנו מיד מגיעים לזה, מצד העוצמות הפנימיות, שיש בתוך הנפש של האדם היהודי, מצד העוצמות האלה, אנחנו מחריבים את כל כדור הארץ. לכן עם ישראל, ברגע שלא התכוון להתחבר עם הקדוש ברוך הוא, מיד הגיעו לגילוי עריות, שפיכות דמים, עבודה זרה. הרי אנחנו, וגם היום, בדור שלנו, רואים את זה, אם מי שקצת מכיר את ההיסטוריה של 100-200 שנים האחרונות, יכול לבדוק את זה. כל המהפכות קרו בעולם מיהודים שעזבו את התורה. יהודים עזבו את התורה, ישר הלכו להפוך את כל הכדור הארץ. כל המהפכות זה באו מיהודים שעזבו את התורה. אנחנו, יהודי שעוזב את דרך התורה, מיד הופך להיות האדמו"ר של כל הגויים. בתאוות, במידות רעות, בהריגה, בשחיתות, אז אנחנו האדמו"רים של כולם. זה, הגויים, הם אפילו תלמידים שלנו לא יכולים להיות, יכול יותר עוזרים של עם ישראל. זה בא מצד הפנימיות שהיא מאוד עוצמתית. לכן, זה מה שהחורבן בית המקדש היה, שעם ישראל לא היה לו את הבחינה של עבודת הלב. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. לא היה את העבודה הזאת,
אז הגיעו לעבירות החמורות ונחרב בית המקדש הראשון. לכן מסבירים הרבה מהמפרשים והצדיקים, לכן מסבירים שעם ישראל יצא לגלות בבל ל-70 שנה כדי לתקן את החסרון הזה שהיה בזמן בית המקדש הראשון. כל העניין של גלות בבל זה היה לתקן את החסרון שלא עבדו על ההרגשה בלב של אהבה ויראה. לא עבדו בלב, נגרם חורבן בית המקדש, הגלות באה לתקן את זה. ונשים לב לדבר מעניין. אנחנו, עם ישראל יצא לגלות במדינה שנקראת בבל. בהמשך קצת נדבר על זה. בבל זה בעיראק. עיראק של היום זה בבל. שימו לב, איך המדינה נקראת בבל? ומה התורה מצווה עלינו? בציווי ואהבת, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. הגמרא במסכת ברכות שואלת, למה כתוב בכל לבבך ולא בכל לבך? בפשטות לב, הלב שלך זה לבך, זה לא לבבך. הגמרא שואלת את השאלה הזאת. אומרת הגמרא, למה כתוב לבבך שתעבוד את הקדוש ברוך הוא גם ביצר הטוב וגם ביצר הרע? את כל כולך תשעבד. לכן השלמות של תיקון הלב נקרא תיקון הלבב. זה גם יצר הטוב וגם יצר הרע. שימו לב, לבב, איזה אותיות זה בדיוק, רק בהיפוך הסדר, בבל. לכן כל העניין של גלות בבל, זה היה לתקן את הבחינה של עבודת הלב של עם ישראל. ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך. אז לכן, זה היה הגלות. עם ישראל, כמו שאנחנו קצת נראה, לאט לאט נתחיל לראות את זה, לא הצליחו במשימה הזאת. והיה, כל סיפור מגילת אסתר, זה בא להשלים את כל החסרון, לעשות את התיקון של הפגם של חורבן בית המקדש. העבודה שבלב. זה לא התחיל שמה, זה התחיל קודם לכן, אבל במגילת אסתר, כל מה שמסופר לנו במגילת אסתר, היה בשביל הנקודה הזאת, לתקן את גלות בבל, לתקן את הבחינה של האהבה והיראה שבלב. עכשיו נתחיל קצת לראות את המהלך שהיה בעם ישראל, כי היה פה למעשה במקביל שני מהלכים, שני דרכים של תיקונים, אחד זה נקרא תיקון היראה, והשני זה היה תיקון האהבה. כי היראה והאהבה הם שתי מידות שנמצאים בתוך הלב שלנו. והתיקון שלהם במצב המתוקן זה שאדם מקיים אהבת השם ויראת השם. כמו שהיום יש כזה את הסטיקר הידוע, מי שמפחד מאחד לא מפחד מאף אחד. אז מה זה מפחד מאחד? לפחד מהקדוש ברוך הוא. לא פחד שמשתק אותנו, כמה שהיראה, מידת היראה שתהיה בתוכנו, קודם כל תהיה מופנית כלפי הקדוש ברוך הוא. היום לבעוונותינו, היראות שלנו הם נפלו מהמקום הנכון שלהם. ממי אנחנו מפחדים? היום אנחנו מפחדים, אני לא מדבר על החיזבאללה, על החמאסי וכן הלאה. לא צריך להגיע עד שמה. אז היום אדם בשתיים בלילה מפחד מחתול שקופץ בדרך, זה, על כלבים אני גם לא מדבר, על כלבים זה כבר מיטה, זה רק שתי חתולים עוברים במהירות, אנחנו כבר נבהלים. אז רק אמרתי למישהו, תאר לך, פעם אמר לי, תשמע, אני לא יודע, אני הלב שלי מתוקן. אמרתי לו, טוב, אז אני רק אשאל אותך שאלה, ורק תגיד לי באמת, אתה אומר הלב מתוקן, אתה מרגיש יראת השם, אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, אם אתה הולך בשתיים בלילה ברחוב, בלי אף אדם, קצת חשוך, לא לגמרי חשוך, ושתי דוברמנים בגובה 80 עד 100, עד מטר רצים שלהם לקראתך. ממי אתה מפחד באותו רגע? מהדוברמנים או הקדוש ברוך הוא? אז הוא קצת חשב, אמר לי, תשמע, אני חושב שאם הייתי בסיטואציה כזאת, כבר לא הייתי מפחד מאף אחד. הייתי כבר שורב על הרצפה, קריאת שמה לא הייתי מספיק להגיד. אז זה נקרא, היראה נפלה לעולם הזה. אנחנו מפחדים מדברים בעולם הזה. זה בחינה של עירות נפולות. זה נקרא נפילה וירידת מידת היראה. מידת האהבה, יותר קל לנו להבין את זה בדור שלנו, האהבה שלנו נפלה לתוך העולם הזה. במקרה הטוב, אני מדבר, מישהו הוא אדם, ירא שמיים, צדיק, עובד השם, אז אוהב שניצלים, אוהב תפחי אדמה, אוהב עוגות קצפת, זה במקרה הטוב. אנחנו יודעים שיש בעיות הרבה הרבה יותר גדולות מאשר לאהוב את השניצלים ואת העוגות קצפת. היום אדם מסתובב, יש מצווה שדוד המלך משתדל כל ימי חייב לקיים אותה, שיביתי השם לנגדי תמיד, לצייר שם הוויה לנגד העיניים, היום והוא רחום מכפר עוון מאדם מצייר לנגד העיניים.
זה לא מצייר, זה מצטייר לו, זה יורד לו כל הזמן. זה דור המבול, יורד בדיוק כנגד השיביתי השם לנגדי. זה אהבות נפולות. אנחנו מחוברים, אוהבים את העולם הזה, והעניין זה גלות בבל באה לתקן את שתי הבחינות האלה שנפלו. כי זה היה השורש הפנימי, זה היה הסיבה הפנימית שנחרב בית המקדש הראשון, יצאו לגלות כדי לתקן את זה. ועכשיו נתחיל לראות את שני המהלכים. זה שני מהלכים מאוד מאוד עמוקים, ונתבונן בהם לאט לאט, שלב אחרי שלב. הדבר הראשון זה נראה את כל הסדר שמשמיים, הקדוש ברוך הוא סובב לעזור לעם ישראל לתקן את מידת היראה. איך הקדוש ברוך הוא הוליך את עם ישראל בדרך הזאת לתקן את מידת היראה. כשעם ישראל יצא לגלות בבל, אז אמרנו, המלך בבל שהוא שלט אז על כל העולם, השמו היה נבוכדנצר. ונבוכדנצר היה חכם מאוד גדול. הוא לא היה אדם טיפש, הוא היה אדם מאוד חכם. בבחינת, כמו שחזל אומרים, חכמים הם הלערה. זה לא לטובה, חכמים להערה, אבל חכם. ואחרי כ-15 שנה, שעם ישראל היה בגלות בבל, נבוכדנצר ידע שיש נבואה, כי הגויים גם ידעו את זה באותה תקופה, זה כתוב בגמרא במסכת מגילה, גם הגויים ידעו שיש נבואה שאחרי 70 שנה עם ישראל חוזר ויבנה לו בית המקדש. ידעו את זה. זו הייתה נבואה כזאת. כל המהלכים של הגויים, שזה כולל את נבוכדנצר, ואחר כך את בנו, אביל מרדוך, ואחר כך בנו, בלשצר, ואחר כך אנטיוכוס, אנטיוכוס ואמן, כל רצונם היה אך ורק לעשות דבר אחד, למנוע את עם ישראל מלחזור לארץ ישראל ולבנות את בית המקדש. מדוע? כי הגויים לעולם רוצים למנוע מאיתנו את החזרה לארץ ישראל ואת החזרה שלנו הקדושה. הם מאוד מפחדים מזה. הגויים מפחדים מזה שעם ישראל חוזר בתשובה וחוזר בקדושה. מדוע הם מפחדים? מה אכפת לגויים, לכאורה, מה אכפת לגויים אם אנחנו חוזרים בתשובה? כשאנחנו חוזרים בתשובה אנחנו הולכים ללמוד תורה, אנחנו לא מתעסקים איתם. תעשו מה שאתם רוצים, מה אכפת לנו? לא, זה, בעומק הדבר זה לא כך. בעומק הדבר הם יודעים, הגויים יודעים. זה לא משנה גם אם לא יודעים במודעות שלהם, בדעת שלהם. יש גויים שיודעים את זה גם בדעת. אבל רוב הגויים לא יודעים את זה בדעת. אבל בעומק הלב הם יודעים את זה. ברגע שאנחנו חוזרים אל הקדושה, אנחנו חוזרים לקדוש ברוך הוא, כל סדר העולם, סדר הנהגת העולם משתנה. והשפע שהם מקבלים, שאנחנו בגלות ורחוקים מהקדוש ברוך הוא, הולך ונלקח מהם. והם מפחדים מאוד מאוד מהדבר הזה. כל מעשי הגויים, אומר רבנו אריה הקדוש, שכל מעשי הגויים, הם נלחמים איתנו, הם מנסים למנוע מאיתנו את ארץ ישראל, את הקדושה, את התשובה, הכל הכל, זה מכיוון שהם מפחדים שיש שינוי בסדר הנהגת העולם. ואני אגיד לכם משהו, והם צודקים, באמת יש שינוי בסדר הנהגת העולם. ככל שאנחנו מתחזקים, העולם הולך ומשתנה. רק מה הם לא יודעים? הם לא יודעים שבשלב מסוים, גם הם ירוויחו הרבה מאוד מהשינוי הזה. זה הם לא יודעים. יש להם הסתרה מהדבר הזה. רוב הגויים, לא כל הגויים, רוב הגויים לא יודעים שבאמת, אם אנחנו נזכה לעזור בתשובה שלמה, ויבנה בית המקדש, הם בעצמם גם ירוויחו הרבה מאוד. חז"ל אומרים, שלעתיד לבוא הגויים יבואו אלינו בטענות ויגידו למה עיכבתם את הגאולה עד עכשיו. אבל עכשיו הם לא יודעים את זה. עכשיו הם מפחדים מההתחזקות שלנו. לכן כל המהלך של גלות בבל, ואחר כך אמן, והחשברוש, וכל המלכים שנלחמו כנגדנו, כל מטרתם הייתה למנוע מאיתנו לבנות את בית המקדש השני, ולחזור לארץ ישראל מהסיבה הזאת שהם פחדו. גם היום, צריך לדעת, יש במהדורת החדשות, יש כל מיני חכמים שמסבירים לנו מה קורה היום בעולם, למה פוטין עושה ככה, ולמה דש ככה, ולמה נתניהו. צריך לדעת, זה הכל, כל מה שכתוב, כל מה שהתקשורת אומרת, זה דברים מאוד נחמדים, דברים נבונים מאוד, שייכים למדור של המדע הבדיוני והדמיוני בסטימצקי, שם זה שייך. אין לזה שום קשר למציאות שלנו בכלל, כל מה שמדברים. הם מדברים יפה, אז אפשר לעשות מזה ספר של מדע דמיוני. לשם זה שייך כל הדברים האלה. יש פה הנהגה של הקדוש ברוך הוא, וזה אין עוד מלבדו, והוא מוליך את כל המהלך הזה. הם מתנגדים, הם מפחדים, כמו שאמרנו, שזה כבר נבוכדנצר התחיל במהלך הזה. הוא פחד מההתחזקות שלנו. לכן,
וכתוב, כתוב בחז"ל, ולמעשה הסיפור הזה מובא בספר דניאל, בפרק ג' בספר דניאל, 15 שנה אחרי שנחרב בית המקדש הראשון, ועם ישראל היה בגלות בבל, חשב נבוכדנצר עם היועצים שלו, החכמים שלו, מה אנחנו יכולים לעשות כדי למנוע את החזרה של עם ישראל לארץ ישראל? מה אנחנו יכולים לעשות? והם היו חכמים, אמרנו, הם היו חכמים. הם ידעו, אם הקדוש ברוך הוא צריך ללכת עם חוכמה, זה לא הולך ככה סתם. הם אמרו, אנחנו נכשיל את עם ישראל. על ידי שנכשיל את עם ישראל, הקדוש ברוך הוא יכעס על עם ישראל, ואז שהוא יכעס עליהם, זה יגרום שאנחנו נמנע את בניין בית המקדש השני. זה צריך לדעת. זה טעות שתמיד הגויים חושבים שאפשר להתחכם עם הקדוש ברוך הוא כנגדנו. וברוך השם, שהקדוש ברוך הוא הבטיח לנו, אני לעולם לא אעזוב אתכם, ותהיה גאולה, ויהיה בית המקדש השלישי, כן ירצו או לא ירצו. אבל הם עושים את ההשתדלות שלהם. וההשתדלות שלהם גורמת לנו לעמוד בניסיונות. מה עשה נבוכדנצר אחרי שהתייעץ עם חכמיו? הוא אמר, אני אעשה פסל שגובהו 60 אמה, כולו מזהב. הפסל הזה שהיה 60 אמה, זה 60 אמה, זה בערך 30 מטר. 30 מטר זה בניין של בין 8 ל-10 קומות היום. זאת אומרת, זה היה פסל ענק, ונבוכדנצר העמיד את הפסל הזה במקום מאוד מרכזי בבבל, שנקרא עמק דורה, והוא ציווה, מכיוון שהוא שלט אז על כל העמים של אותה תקופה, ונבוכדנצר ציווה ביום מיועד שהוא קבע אותו, הוא אמר, כולם מתאספים בעמק דורה, ובשעה שאני תוקע בחצצרות, כל העם שיהיו שם משתחווים לפסל. מה היה מטרתו? בשביל מה אתה צריך עכשיו לעשות את השטות הזאת? חסר לך דברים? אתה מולך על כל העולם. מה אתה צריך עכשיו לאסוף את כולם שהשתחרו לפסל? אומרים חז"ל, כל הכוונה שלו הייתה להכשיל את עם ישראל שהשתחרו לפסל, לעורר את כעסו של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, גם הוא יודע מה שכתוב בתורה, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לעורר את הכעס של הקדוש ברוך הוא על עם ישראל, ובזה הוא ימנע שהקדוש ברוך הוא יחזיר את עם ישראל לארץ ישראל. שימו לב לעומק הדבר, מה, ואנחנו נראה את זה בהמשך, שככה היה גם אצל החשברוש, וככה היה גם אצל המן, זה כל המהלך. שימו לב מה הם רוצים לעשות. מה הם מנסים לכל אורך הדרך עד היום? מה הגויים מנסים לעשות? לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. לעשות מחלוקת בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. כביכול הם רוצים לגרום לקדוש ברוך הוא לא לרצות אותנו. אבל אין כזה דבר, ברוך השם. הקדוש ברוך הוא אמר, כן תהיו בסדר, לא תהיו בסדר, אני איתכם. אם הקדוש ברוך הוא איתנו רק כשאנחנו בסדר, זה נקרא אהבה שתלויה בדבר. הוא אוהב אותנו רק כשאנחנו בסדר. אבל הקדוש ברוך הוא מקיים בנו גם אהבה שלא תלויה בדבר. הוא אוהב אותנו גם כשאנחנו לא בסדר. ברוך השם שזה ככה נקבע מששת ימי בראשית המהלך הזה. אז הנבוכדנצר מנסה לסכסך בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ובאמת היה ניסיון מאוד מאוד גדול לעם ישראל בדבר הזה. אספו את כולם. עם ישראל לא עמד בניסיון הזה. לא יכלו לעמוד, לא היה להם את הכוח. פחדו מאוד מנבוכדנצר. ובאמת כמעט כל עם ישראל, חוץ משלושה, השתחוו לפסל. מי היו השלושה שלא השתחוו לפסל? שלושה צדיקים ששמם היה חנניה, מישאל ועזריה. הם היה להם ספק. הם רצו לבוא לשם, לעמוד במרכז של עמק דורה, כולם השתחוו והם לא השתחוו. למה? הם רצו לעשות קידוש שם שמיים. אבל אומרת הגמרא, יותר נכון התוספות, אחד מגדולי מפרשי הגמרא, אומרים, היה להם ספק אם מותר להם לעשות את זה. לחנניה, מישאל ועזריה היה ספק. מדוע? אם זה פסל של עבודה זרה, יש הלכה ידועה. אדם צריך למסור את הנפש בשביל זה. אז למה היה להם ספק? הספק שלהם התעורר, אומרים התוספות, מכיוון שבאמת נבוכדנצר היה חכם. הוא לא עשה את זה כפסל של עבודה זרה, אלא הוא עשה את זה כפסל של כבוד המלכות שלו. לכן, מה שהם השתחוו לפסל, הכוונה שלהם, של נבוכדנצר, לא הייתה שהם יעבדו עבודה זרה, אלא ההשתחוות הזאת לפסל זה כבוד למלכות שלו. זה לא עבודה זרה, לא חייבים למות בשביל זה. מותר לכבד מלך גוי, גם באופן כזה, אין בזה איסור הלכתי. אז באו החנניה, מישאל ועזריה, והם רצו למסור את הנפש ולמות על קידוש השם, כדי להוכיח שאנחנו לא רואים אותך, כמו שאנחנו היום אומרים,
בלשון שלנו, רצו להגיד לנבוכדנצר, נבוכדנצר, אתה שולט על כל העולם, אבל אנחנו לא רואים אותך ממטר. יש לנו את מלך מלכי המלכים, אנחנו לא מפחדים ממך. אבל הם לא ידעו אם זה מותר להם לעשות את זה. לכן, הלכו שלושתם אל הצדיק שהיה באותו הדור, הנביא יחזקאל, הוא היה חי איתם בבבל באותו הדור, והם שאלו אותו, הם אמרו לו, כבוד הנביא, מותר לנו למסור את הנפש, או אסור לנו למסור את הנפש? אמר להם הנביא יחזקאל, אני אגיד לכם, אני גם לא יודע. חכו, בואו, תשבו פה, נתן להם קצת לאכול, שבו, תעשו קצת התבודדות, שעה התבודדות, ואתם אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. אשרי אדם שיכול להגיד להם, אני אשאל את הקדוש ברוך הוא. שאל את הקדוש ברוך הוא. הנביא יחזקאל שאל את הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא אמר לו, לנביא יחזקאל, תגיד להם שאני לא רוצה אותם ולא את המסירות נפש שלהם. לא רוצה אותם. כביכול התאכזבתי מהם. זה ניסיון. תמיד יש כזה ניסיון. גם אצלנו, כביכול הקדוש ברוך הוא, ככה מרגישים, כביכול התאכזב מאיתנו. אז הנביא יחזקאל בא אליהם ואמר להם, בצד, תשמעו, אני אגיד לכם את האמת, הקדוש ברוך הוא אמר, לא רוצה לא אתכם ולא את המסירות נפש שלכם. טוב, יצאו מיחזקאל הנביא, יצאו החוצה, התחילו ככה לדבר ביניהם, אמרו ככה, החליטו, רוצה או לא רוצה, אנחנו מוסרים את הנפש. אנחנו הולכים למות על קידוש השם, בין אם הוא רוצה, בין אם הוא לא רוצה. לא אכפת לנו שום דבר, למה לנו חיים אם בלי הקדוש ברוך הוא? והם החליטו, הם הלכו הביתה, הקדוש ברוך הוא התגלה עוד פעם לנביא יחזקאל, ואמר לו, בוודאי שאני רוצה אותם. רק העמדתי אותם בניסיון. זה רק היה ניסיון לשלושתם. ובאמת, הם זכו לעשות קידוש השם מאוד גדול, חנניה, מישאל ועזריה, והם לא השתחוו, והם היו היועצים, צריך לדעת, הם היו היועצים של נבוכדנצר, שנבוכדנצר שמע שהם עשו כזה בושה, בישו אותו, עומדים, כולם משתחווים והם עומדים. אז שימו לב, הם לא היו חייבים לבוא, הם באו בכוונה כדי לעשות את המחאה הזאת, כנגד כל המהלך. אז נבוכדנצר קרא להם ואמר להם, תראו, אני לא רוצה להרוג אתכם, אבל למה אתם מביישים אותי בצורה כזאת? בואו אני אגיד לכם, כביכול אני מעלים עין, אבל בשבילכם, אני רוצה שאתם תעשו תשובה, תתקנו את האבון החמור שלכם, שבייאשתם אותי. אני בשבילכם עושה עוד פעם את כל המהלך הזה, תשתחוו לפסת, תלכו הביתה ותעזבו. עזבו, אל תהיה איזה. אני לא רוצה עכשיו קצת להסתבך איתכם ולהרוג אתכם וזה. אמרו לו, כבוד המלך, אתה מלך עלינו למיסים. אם אתה רוצה להטיל עלינו מיסים, ארנונה, ביטוח לאומי, מס הכנסה, מס ערך מוסף, מקבלים. להשתחוות, לתת כבוד לבשר ודם, יש לנו את מלך מלכי המלכים. תעשה את זה גם עוד 10 פעמים אנחנו נעמוד. ואנחנו גם נבוא במיוחד כדי לעמוד. התרגז עליהם נבוכדנצר, אמר אני ארוג אתכם. אמרו בשמחה. אדרבה, הנה, אנחנו מוכנים ומזומנים. אל תתרח, אל תעשה עוד פעם. תהרוג אותנו ישר. הכין להם כבשן אש 3 ימים. מה הכוונה 3 ימים? הבהיר את האש שמה 3 ימים. כתוב שרק מי שהתקרב לכבשן אש נשרף. זרקו את שלושתם לכבשן אש. בזכות המסירות נפש שלהם, הקדוש ברוך הוא עשה להם ניסים. מה הוא עשה? הוא שלח להם מלאך, את המלאך גבריאל. המלאך גבריאל צינן את האש. בא ישב איתם, אמר, יש לנו עכשיו הזדמנות, אנחנו בתוך בור עם אש. האש נעימה. הוא עשה את האש לריחות של גן עדן, שכזה מזג אוויר נעים, הוא עשה את כל הכבשן אש. ישבו המלאך גבריאל עם שלושת הצדיקים, והוא למד אותם תורה, אמר, אדרבה, הזדמנות, בואו נשב ביחד, חברו אותה, אני אעביר לכם שיעור קצת, מה לומדים בישיבה של מעלה. אחרי כמה שעות, באו השליחים של נבוכדנצר לראות, לאסוף את האפר. מה הם ראו? הם ראו פתאום את ה... הם מסתובבים בתוך הכבשן אש, כאילו הם אוכלים בזה גיניים, ריחות, פירות, פרחים, רואים רגועים, יושבים, לומדים תורה, מסתובבים שם כאילו הם בבית בתוך הכבשן אש. אז על זה שהקדוש ברוך הוא עושה כאלה ניסים, הם לא כל כך נבלו, הם נבלו מדבר יותר מזה, קראו להם נבוכדנצר, אמרו לו בוא תראה, מה הוא נבל נבוכדנצר? מזה שהוא ראה שהם 4 ולא 3. אמר הרביעי מאיפה בא? ואיפה ירד השם הרביעי לפה? הוא לא הבין. הוא אמר להם, אני אבקש לכם בחילה. הוא, נבוכדנצר, היה רשע גדול מאוד. אבל מה, כשהוא היה מקבל את ה... בכמה מקומות רואים את זה, שהוא קיבל את הסתירה מהקדוש ברוך הוא, מיד היה עושה תשובה. מיד אמר להם, חנניה, מישאל ועזריה, אני אבקש לכם מחילה, בואו תעלו, בואו תעלו מהבור. בואו תספרו לי מה קורה איתכם. הם עלו מהבור, הוא השתחווה להם.
נבוכדנצר אמר, עכשיו אני יודע שהאלוקים שלכם גדול מכל האלוקים, אני מבקש לכם סליחה שעשיתי לכם את הדבר הזה. אז זה, הם עצמם עמדו בניסיון עצום ונורא, אבל עם ישראל לא עמד בניסיון הזה. עם ישראל כן השתחווה לפסל. ולכן, הקדוש ברוך הוא סובב את כל זה, כדי שעם ישראל יתקן את האבון היראה, את היראות הנפולות. כשאדם יהודי עושה מסירות נפש, הוא מפחד ממשהו, ובתוך הפחד הוא מתחזק שאין עוד מלבדו. והוא מעלה את הפחד הזה מתוך מלחמה, מתוך מאמץ, אל האמונה ואל הקדוש ברוך הוא, זה נמשך על ידי זה תיקון מאוד גדול במידת היראות הנפולות. לכן רבנו רצה שבדור שלנו יתקנו את היראות הנפולות, אז אמר לנו תלכו בלילה לשדות. ומי שהולך בלילה לשדות, אז יש לו הזדמנויות לתקן את היראות הנפולות. זה הזדמנות. כל פעם שאדם מפחד, ובתוך הפחד, מכל דבר, זה לא משנה, זה מכל דבר שאדם מפחד, ואם את הפחד הוא לוקח, להגיד, אני מרגיש פחד, באמת בלב אני מרגיש פחד, אבל אני מתחזק בזה שאין עוד מלבדו, אין שום כוח, אין שום מציאות, בזה, בהתמודדות הזאת, אנחנו מתקנים את היראה הנפולה, מעלים אותה אל השורש. באותו רגע שיש את הניסיון הזה לאדם, התחושה של אדם היא לא נעימה. מדוע? כי הוא עכשיו עומד בניסיון קשה. זה לא נעים להרגיש את הניסיון הזה. אבל צריך לדעת, מתי שאנחנו מפחדים, תמיד לדעת כלל גדול. מתי שאנחנו מפחדים, תמיד לראות באיזה דרך להתחבר ישר עם הקדוש ברוך הוא. אז סיפר לי מישהו שעמד באיזה ניסיון. אז הוא הרגיש פחד גדול, הוא אומר, אבל ישר הלכתי, אמרתי לקדוש ברוך הוא, אני מאוד מפחד, אני מודה, אני מאוד מאוד מפחד, אבל אני אומר לך, תעזור לי, תחזיק אותי בתוך הניסיון הזה, תעזור לי להעלות את הפחד. אז מיד נעשה על ידי הדבר הזה, אמרתי לו, עשית תיקון מאוד גדול, וזה שלקחת את הפחד לדיבור עם הקדוש ברוך הוא. זה נקרא להעלות את העירות הנפולות. אבל עם ישראל לא עמד בניסיון הזה, ואז עברו כ-60 שנה, אפילו קצת, לא, יותר מ-60 שנה, כן, לא, סליחה, פחות, טעיתי, 45 שנה בערך, עברו בערך 45 שנה, בין 40 ל-45 שנה, והקדוש ברוך הוא העמיד את עם ישראל פעם נוספת בניסיון. צריך לדעת, כל פעם שאנחנו נכשלים בניסיון הפחד, הקדוש ברוך הוא נותן לנו עוד אפשרות, עוד אפשרות. דרך אגב, לפני כמה שנים סיפרנו את זה פה בחולון. זה, אני אומר דבר שלא ראיתי זה כתוב בספרים, אבל צריך להתבונן בדבר הזה. עם ישראל נכשל בעניין של נבוכדנצר, השתחוו לפסל שהוא עשה בעמק דורה. בואו נתבונן בדבר. עמק דורה, אמרנו קודם, זה בבבל. בבל זה עיראק של היום. לפני 25 שנה הייתה מלחמה שהמבוגרים מאיתנו ודאי זוכרים אותה, וכנראה צעירים קראו עליה, שמעו עליה, מלחמת המפרץ. מה זה היה מלחמת המפרץ? מי שזוכר את זה, מלחמת המפרץ היה הנשיא העיראקי, סדאם חוסיין, שם רשעים ירכב, אז איים עלינו. מי שזוכר, היה פחד עצום ונורא לפני המלחמה. לא ידעו בדיוק מה יש לו. הסתובבו השערות, יש לו ביולוגי, יש לו כימי, יש לו אטומי, אולי יש לו בכלל משהו שאנחנו לא מכירים. זה כבר היה אפשר לכתוב כבר היום, אנחנו יודעים שזה כבר ספרי מדע דמיוני ובדיוני, מה שזה, כבר חשבו שיש לו חלליות עם יצורים ירדו לפה לארץ, הכל כבר היה, כולם דמיינו, מי יודע מה יש לו. בסופו של דבר, היו לו טילים, אבל לא היה לו לא כימי, לא ביולוגי ולא אטומי, וגם, סך הכל הוא זרק עלינו 39 טילים, שימו לב, כנגד טל מלאכות, ללמתת מלאכות של שבת. נבוכדנצר, מי שקרא וזוכר, אנחנו היינו גרים אז בבני ברק, אז אנחנו זוכרים את זה. אין לשער את גודל הניסים שנעשו לעם ישראל במלחמה הזאת. זה היה הדבר מופלא ביותר, שטיל מפרק בית, יש אנשים בתוך הבית, וזה כמו, נעשה עליהם כמו כיפה. יומיים הם נמצאים בתוך כיפה, בתוך הבית. ולמעשה רק אדם אחד נהרג מהטילים. אבל היו כמה פצועים מהפחדים. אז ממשלת ישראל הפיצה כאלה זריקות נגד ביולוגי, שבכלל לא היה. לא היה כזה דבר. אבל זריקות הם נתנו. אנשים מרוב פחד הזריקו לעצמם את הזריקות. רק היו צריכים טיפול רפואי לטפל ב... זה היה, רוב הפצועים היו מהזריקות. הניסיון היה ניסיון של פחד מאוד מאוד גדול. היה ניסיון של פחד מאוד גדול. אנשים היו בהיסטריה, ממש בפאניקה. שימו לב לדבר מעניין.
רוב הטילים שהוא שלח לנו זה עיראק. איזה אזור בעיראק? עמק דורה. זה דבר אחד. דבר שני, הוא הרשע הזה, הרשע הזה, מה שהיה, כולם יודעים, היה קליפה גדולה מאוד, הוא בא ואמר, אני שמעתי אותו אומר את זה, הוא אומר, אני גלגול של נבוכדנצר. אתה, אמרת ברשע כזה, איך הגעת עכשיו לנבוכדנצר? משמיים שמו לו את המילים האלה בפה. שימו לב עוד דבר, מי שזוכר, היו לו כמה סדרות של טילים, זה היה סקאד, היו לו כמה סדרות של טילים. איך היו נקראים הסדרות שלו? נבוכדנצר 1, נבוכדנצר 2, נבוכדנצר 3, ככה. שימו לב, בא בן אדם, הוא אומר, אני נבוכדנצר, אני גלגול של נבוכדנצר, זורק עלינו טילים, מעמיד אותנו בניסיון של פחד עצום, והטילים נשלחים אלינו מאותו אזור שעם ישראל לפני 2500 שנה נכשלו בניסיון הפחד. וזה מפה רואים, עכשיו, זה לא כתוב בספרים. פשוט, אנחנו לא אומרים שום דבר, אנחנו לא יודעים להגיד מה בדיוק, אבל הדברים מאוד מאוד, מאוד מתקשרים זה לזה. מאוד מתקשרים זה לזה. אז זה, בסך הכל, הקדוש ברוך הוא אמר, לפני יומיים וחצי נכשלתם בניסיון, נתתי לכם יומיים וחצי להתאושש, עכשיו אני מעניין אתכם עוד פעם בניסיון. בין, מאז שהשתרבו לפסל, עד מלחמת המפרץ, זה בדיוק לקח יומיים וחצי. למה יומיים וחצי? יום, אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול כי יעבור. אצל הקדוש ברוך הוא אלף שנים זה יום אחד. אז הקדוש ברוך הוא חיכה ביומים שלו, יומיים וחצי, והעמיד אותנו בניסיון הזה עוד פעם, כדי שנתקן את הפחד של זה. אז זה, עם ישראל לא עמד בניסיון הזה, עברו עכשיו לניסיון השני. מה היה הניסיון השני? הניסיון השני זה תחילת המגילה של, מגילת אסתר. והיא בימי החשברוש, והמלוך החשברוש, מהודו ועד כוש, 127 מדינות וכן הלאה, עשה סעודה. הסעודה שלו התחלקה גם לכמה חלקים, והיה גם דרגות בחצר, גינת, ביתן, המלך. היו שם, בעזרת השם אנחנו נעמוד על כל הדברים האלה. היו כאלה שהיו בתוך עומק הסעודה, הכוונה בפנימיות, היו בחוץ. תשימו לב, יש חצר, זה כמה אומרת. כתוב, בחצר, גינת, ביתן, המלך. בחצר, בגינה, בביתן ובמלך. מלך עצמו, ארבע עולמות. עשייה, יצירה, בריאה והצילות. נבוכדנצר עשה סעודה 180 יום. מישהו מבין את הדבר הזה? מישהו מבין מה יש לעשות 180 יום בסעודה? אתם מכירים מישהו בדור שלנו שיכול לעשות מסיבה של 10 ימים? היום, אם אדם עושה מסיבה מ-6 שעות ומעלה, לא, סליחה, אני טעיתי, אני עושה תשובה. המסיבה מתחילה עם הסבים. זה לשעתיים הראשונות. מי שעושה מסיבה של שעתיים, אז מספיק הסבים. מי שרוצה לעשות קצת עם המסיבות הטבע, יומיים, שלושה, אתה חייב להביא פטריות, אתה חייב להביא מסלולים לעלות לעולמות, אחרת בן אדם יגיד, מה יש פה לעשות? מה יש לעשות כל כך הרבה זמן במסיבה? שימו לב, איזה זה נקרא ירידת הדורות. פעם סיפרנו, אמרתי ליהודי שהוא היה מארגן מסיבות טבע, אמר, הוא התגייש, הוא יגן מסיבה של 3 ימים. אמרתי לו, זה אתה מתגייש? תתבייש לך. תראה לך שברוש 180 יום עשה מסיבה. תראה מה זה ירידת הדורות. אתם, עם כל הפטריות והעליות לעולמות, אתם יכולים להחזיק 3 ימים. הוא בלי זה 180 יום עשה מסיבה. זה רואים את גדולתו, כתוב במגילה. לראות את גדולתו, עשה 180 יום מסיבה. אבל באמת, שואלים חז"ל, בשביל מה עשה אחשוורוש כזאת עם מסיבה? מי צריך עכשיו? מי רוצה 180 יום? אבל מספרת, אומרים חז"ל במדרש, כל הסעודה הזאת, סעודה הזאת זה תוכנית. זה הייתה הכל תוכנית. מה התוכנית? אמן, יימח שמו וזכרו, זה קליפה, עוד נדבר בעזרת השם קצת נתבונן בו, שהוא הייתה קליפה קשה ביותר. רבי צדוק הכהן מלובלין אומר, הרי יש שיר בברסלב, לא רק בברסלב, רק בברסלב נוהגים הרבה לשיר אותו. הצילני נא מקליפת אמן עמלק. זה שיר ידוע. השואל רבי צדוק, למה הקדימו בשיר? למה הקדימו את אמן לעמלק? הרי עמלק חי הרבה לפני אמן. תגיד, הצילני מקליפת עמלק אמן. אומר, מזה שהקדימו את אמן, כי אמן יותר גבוה מעמלק. הוא היה ממש שורש התומה, אמן. אנחנו נתבונן בזה, מאוד לא פשוט היה אמן. אמן גם היה חכם גדול, בבחינת חכמים הם להרה, והוא בא ואמר לאחשוורוש, כבוד המלך, אתה יודע שאני אוהב אותך, אתה יודע, אנחנו ביחד, אני יועץ שלך, אתה יכול לפתוח בי.
אני אומר לך, אנחנו חייבים לסכל את התוכנית של הקדוש ברוך הוא, את ההבטחה של הקדוש ברוך הוא להחזיר את עם ישראל לארץ ישראל ולבנות את בית המקדש. אחשוורוש אמר לו, אני איתך, אבל מה אנחנו יכולים לעשות? אמר לו, תשמע, בוא נלך בחוכמה, בחוכמה. אלוקיהם של אלה שונא זימה. כדי לעורר את הכעס, נבוכדנצר רצה להכשיל אותם במידת העירה, אמן היה יותר חכם, הוא אמר, נכון שהוא שונא עירה, אבל זימה עוד יותר, בוא נכשיל אותם בזימה. אמר לו, אחשוורוש, איך נכשיל אותם? מה נעשה? אמר לו, תשמע, יש לי רעיון, בוא נעשה סעודה. סעודה תהיה כיד המלך. הכוונה, לכל עם ועם, לכל אדם ואדם, מה שהוא רוצה, לא קופים. קודם כל הוא אמר לו, תביא להם את ההכשרים הכי טובים, רק בדצים. זה, תביא לו את ה... לא בדץ העדה חרדית, בדץ העדה של שושן. אמר לו, תשמע, מרדכי יהיה אחראי על הכשרות. תעשה להם יין בלי שום נגיעה של נסך. אז אמר לו, טוב, אז מה, מה עשינו בזה? אחשוורוש, לא היה כזה חכם כמו אמן. אז מה עשינו בזה? אמר לו, חכה, אמן, אחשוורוש, לאט לאט, תבין, יש פה תוכנית. תבין מה אני, לאן אני חותר. אתה תביא, תעשה להם את הסעודה, תשים להם שם את המוזיקה הכי נעימה בעולם, מה שהם רוצים. מוזיקה חסידית, מוזיקה חסידית, מזרחית, מזרחית. מה שהם רוצים, העוף האשכונה, העוף האשכונה. לא, תיתן להם מה שהם רוצים. היין הכי כשר, האוכל הכי כשר, גם תעשה ככה, הם מובדלים, שהם רוצים לשבת לבד, אתה יודע, רוצים אולי לדבר דברי תורה, מה שהם רוצים. אמר לו, טוב, מה הלאה? אומר, הם באים לסעודה, הסעודה, מי מקבל אותם בסעודה ומכוון אותם? רק מלצרים, אין מלצריות. הכל בצניעות על טהרת הקודש. זה נקרא סעודה על טהרת הקודש. מלצרים. עכשיו אתה הולך לעשות את זה כמה ימים את הסעודה הזאת, לא יום אחד. ביום הראשון מלצרים, יודעים, שישיבו אותם, אמר לו אמן, אומר לך שבו, שאתה יודע, בן אדם יושב עכשיו בסעודה, מקבל את המאכלים הכי טובים בעולם, שותה את היין הכי טוב בעולם, שומע את המוזיקה הכי נעימה, הכל, איך כתוב שם, מיטות, היה להם מיטות מזהב, מכסף, רצפת שיש מיוחד הוא הביא לשם. אדם יושב בכזאת סעודה, מה טבע? טבע האדם, מתחילים להשתחרר קצת, מתחילים, הכבלים הפנימיים, החומות הפנימיות, מתחילות להשתחרר, מתחילות להשתחרר. אחרי יומיים, תביא לשם מלצריות. אבל איזה מלצריות? לבושות עם שלים. זה כיסויים על הראש, הצנועות הכי צנועות בעולם. חס ושלום, אתה לא מביא לשם אנשים לא צנועות. אחרי יומיים, אז הם מתחילים להתרגל, מסתובבות פה נשים, אבל תראה, איזה צדיקות הנשים האלה. ממש נשים צדיקות עם שלים, ואחרי, ביום השלישי, היין כבר, ברוך השם, מתחיל לפעול את הפעולה שלו. אמר לו, ביום הרביעי אתה כבר יכול להביא לשם את מי שאתה רוצה, הם כבר לא רואים שום דבר. אומר, תכשיל אותם, אל תכשיל, אתה לא צריך לשם, הקדוש ברוך הוא כל כך שונא זימה, אתה לא צריך לשם אותם בעבירות. מספיק שישבו, יעברו שם, אתה יודע, בכל אופן, תחשוב, מלצרים לא מחליפים, שבעה ימים עושה להם סעודה, רק ליהודים שבעה ימים. שבעה ימים, אותו מלצר שבעה ימים, מתחילים להתחלף, לאט לאט מורידים את השלים, אבל עם חציות ארוכות וחולצות זה, אחר כך נהיה חם, מה הם מתחילים להפשיל קצת? אחרי שלושה ארבעה ימים, יתחילו כבר להסתובב שם עם בגדים לא צנועים, הוא אמר, אל תדאג, הם כבר לא יגידו לך שום דבר. אז ובאמת כך היה, באמת כך היה, מרדכי ידע את זה, מרדכי ידע שכל הסעודה הזאת זה תוכנית של אמן, הוא ידע את הדבר הזה, כי הוא היה נביא ובעל רוח הקודש. מרדכי אמר ליהודים בשושן הבירה, הוא אמר להם, אל תלכו לסעודה הזאת, כי המלך לא חייב אותם, הוא הזמין אותם, לא חייב אותם. מרדכי אמר להם, אל תלכו לסעודה הזאת, אבל עם ישראל מאוד מאוד פחד, מאוד פחד, הוא מזמין אותנו. היו 18,500 יהודים בשושן. הוא אמר, המלך מזמין אותנו, אנחנו לא נלך, יש לך פגיעה יותר גדולה, הוא מכין לנו אוכל כשר, יין כשר, מקומות מיוחדים, לא נבוא לשם, יש לך פגיעה יותר גדולה? אמר להם מרדכי, אני אומר לכם, אל תלכו. אז זה היה הניסיון השני של הפחד. ממי לפחד יותר? מכבודו של אחשוורוש או מהדיבור של מרדכי? ואומרת הגמרא, ובזה הם נכשלו, שהם לא שמעו בקול מרדכי והלכו לסעודה הזאת. לכן, אחר כך, ברגע שהלכו לסעודה, נכשלו בניסיון הפחד. נהנו מסעודתו של אותו רשע, ואז אומרת הגמרא, ויהי אחר הדברים האלה ויגדל המלך את המן. פה הוא נתן לו את כל הכוח, ומיד אחרי זה המן בא להשמיד, להרוג ולאבד כל יהודי.
שואלת הגמרא במסכת מגילה, באו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי ושאלו אותו, רבנו, על מה היה נגזרה הגזרה של המן? אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, תגידו לי אתם, אמרו לו, על שנהנו מהסעודה של אחשוורוש. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אם על זה נגזרה הגזרה, שתיגזר על היהודים שהיו בשושן, רק הם היו בסעודה, למה נגזר על כל היהודים בכל העולם? אמרו לו, רבנו, צודק, לא יודעים, אנחנו לא יודעים באמת למה, תגיד לנו אתה. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, אז שהשתחוו לפסל בזמן נבוכדנצר. אומרים המפרשים, באמת מה שרבי שמעון אמר זה אמת, ובאמת מה שהתלמידים שלו אמרו אמת. זה שתי הכישלונות האלה שנכשלו, גם שהשתחוו לפסל, גם שנהנו, הלכו לסעודה, למרות שמרדכי אמר להם לא ללכת לסעודה, על שתי הדברים האלה, המן קיבל את הרשות, המן קיבל את הרשות לגזור את הגזרה על עם ישראל. שאלו אותו שמה, הגמרא אומרת, אמרו לו תלמידיו של רבי שמעון בר יוחאי, אם כך, אם זה על זה שהשתחוו לפסל, אז מדוע באמת התבטלה הגזרה? הייתה גזרה של המן, אבל היא התבטלה. אז למה התבטלה הגזרה של המן? השתחוו לפסל. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, הם לא התכוונו לשום דבר, הם עשו את זה, למה הם עשו את זה? כי הם פחדו. מה הקדוש ברוך הוא עשה להם תיקון על זה? שתפחדו מהגזרה, אבל לא שיקרה לכם שום דבר מהגזרה. וכיוון שגם האבון לא היה אבון באמת, הם עשו את זה בגלל שהם פחדו. מה אפשר להבין בן אדם? לכן התיקון שלהם היה שהם יצטרכו, היו צריכים לפחד מהגזרה של המן. היה פחד גדול מאוד מהגזרה של המן. ובזה שהם פחדו, בזה אז הם תיקנו לפי הבחינה של אותה תקופה. עדיין זה לא היה כל התיקון. כדי להשלים את התיקון ולבטל את גזרת המן לגמרי, מה היה צריך להיות? היה צריך, עכשיו, יש לנו כלל ויסוד. כשעם ישראל לא מצליח לתקן, מיד בא הצדיק ומתקן בשבילנו. זה לכל אורך הדורות, תמיד היה את הדבר הזה. הצדיק בא במקום עם ישראל. מה שעם ישראל לא זוכה לעשות, מיד באים הצדיקים ומתקנים את זה. זה נקרא, מצד מה הם עושים את זה? מצד דין של ערבות. הם ערבים לנו. ואז מרדכי ידע את זה, ומרדכי נכנס לעבודה של לתקן את אבון הפחד. איך מתקנים? איך הוא יתקן את אבון הפחד? מה יעשה מרדכי כדי לתקן את אבון הפחד? אומרים חז"ל, מרדכי, והמלך קבע שהמן הוא האדם הכי חשוב בכל הממלכה, חוץ ממנו, וכולם צריכים להשתחוות לו, כולם פחדו פחד גדול מאוד מהמן. היה לו את כל הכבוד, את כל הכוח, כל הממשלה היה לאמן. כולם פחדו ממנו ויש חוק במדינה, צריך להשתחוות לו. מה עושה מרדכי? מרדכי רוצה לתקן את אבון הפחד. מה הוא עושה, מרדכי? הולך ומתגרה באמן. הוא לא רק שהוא לא משתחווה לו, על הסוליה של הרגל שלו היה כתוב שאמן הוא עבד, העבד שלו. אז כשאמן עובר, מרדכי מחכה לאמן, הוא יודע איפה הוא עובר. הוא מכיר את המסלול שלו מהארמון אחרי העבודה, הולך הביתה. מרדכי מחכה שם, הוא לא משתחווה, לא רק שלא משתחווה לו, הוא מראה לו את הסוליה ועושה לו ככה, אתה זוכר שאתה עבד שלי? אז זה כתוב, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. בזה הוא התגרה, הוא נכנס להתגרות באמן. אבל כתוב בפעם השנייה, שכתוב שמרדכי נפגש עם אמן, כתוב, ויצא אמן מהמלך, שמח וטוב לב, למה הוא היה בסעודה, רק הוא ואסתר היו בסעודה, אז רק הוא והחשברוש היו עם אסתר בסעודה, אומר, תראו כמה אני חשוב, מכל הממלכה, רק אני משתתף בסעודה של המלך והמלכה. כתוב שהוא עבר ליד מרדכי, מה עשה מרדכי? ומרדכי לא קם ולא זע, ככה כתוב בפסוק, ומרדכי לא קם ולא זע, והימלא המן חמה, מה, אתה לא זז, אתה לא קם, אתה לא משתחווה לי? מיד הלך הביתה, התחיל להתייעץ מה לעשות, אמרו לו תתלה אותו על העץ. מה כתוב בפסוק? מרדכי לא קם ולא זע. מה הכוונה לא קם ולא זע? בפשטות, המילה לא זע, איך אנחנו מפרשים את המילה לא זע? מה הפירוש בפשטות? הכוונה לא זז. הפירוש הפשוט, הוא לא זז ממקומו. אז אם אומרים שבן אדם לא זז מהמקום שלו, האם צריך גם להגיד שהוא לא קם? אומרים לבן אדם, תשמע, הבן אדם הזה כמו אבן, לא זז מהמקום. ותדע לך, הוא לא רק שהוא לא זז, הוא גם לא קם. מה החידוש שהוא לא קם? אמרת לי שהוא לא זז, אז אני מבין שהוא גם לא קם. לכן שואלים, מדוע היה צריך לכתוב בפסוק, לא קם ולא זע? אלא שפה הפסוק בא לגלות לנו את עומק העבודה של מרדכי. מרדכי לא קם, הוא לא
כמו שאנחנו אומרים, לא סופר את המן. אבל לא רק שהוא לא משתחווה לו ולא מכבד אותו, אלא בפנימיות של הלב שלו, אין שום תנודה, לא זזה בפנימיות הלב, ואין לו שום תנודה של איזושהי יראה מהמן. בלב שלו הוא מבטל אותו לגמרי. בזה הוא ביטל את קליפת, בבחינה הזאת, מבחינת היראה, בזה הוא ביטל. שהצדיק נכנס לעבודה מאוד קשה, זה לא פשוט. הוא רץ לתוך הבית הבליה של הסיטרא אחא, ואומר לסיטרא אחא, אני לא מפחד ממכם, אפילו לא כחוט השערה. זה הלא זה, זה בלב שלו. לא היה שום תנודה, שום תנועה, שום הרגשה של איזושהי יראה מפני המן. בזה תיקן מרדכי את כל היראות הנפולות של עם ישראל. זה הצדיק שעושה ערב לנו ומתקן, עוזר לנו לתקן. כשמרדכי, ברגע שיש צדיק אחד, שהוא לא קם ולא זה, הוא יכול לא לראות את הסיטרא אחא ממטר, לא מפחד בכלל. יש כזה בחינה של עבודה, זה לא קל, זה לא פשוט. לעשות מעשה של חוסר פחד, אבל עדיין האדם מפחד בלב. יש כזאת בחינה, זה גם מעלה גדולה מאוד. אבל רואים, השלמות של מרדכי הייתה הרבה יותר גדולה. השלמות של מרדכי הייתה שגם הוא לא משתחווה לאמן, אבל זה מה שהמגילה מגלה לנו. גם בפנימיות של הלב שלו, מרדכי לא רואה את אמן, לא מרגיש שום תנודה. ומרדכי עומד בלב, הוא אומר לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אתה מעביר בובה לידי. בובה מעניינת. זה כנראה שבמפעלים של איראן, של אז, היו מייצרים בובות מעניינות. ככה מרדכי רואה אותו. בובה, אתה לא מציאות. בעניין היראה, בבחינה הזאת של ענף היראה, מרדכי תיקן את זה בשלמות, ולכן עם ישראל קיבל את הכוח הזה ממרדכי. כי זה כלל גדול מאוד. כי כל עבודה שהצדיק עושה, בזה הוא ממשיך לנו גם כן כוח. אז גם... עם ישראל קיבל את הכוח מהעבודה של מרדכי. שאנחנו לא יכולים לעשות דבר בכוח עצמנו, הצדיקים עושים את זה עבורנו, ואז הם פותחים לנו את הדרך. אז אנחנו גם יכולים לעשות את העבודה הזאת. אז זה עם ישראל, אחר כך הזה עוד נראה בהמשך, שעם ישראל זכה על ידי התחברות שלו, שהתחבר, נראה אחר כך באיזה שלב ובאיזה אופן, שעם ישראל התחבר עם מרדכי, אז עם ישראל זכה לקבל ממרדכי את הכוח הזה, ונעשה כל הנס של מגילת אסתר. על ידי שמרדכי לא קם ולא זע, לא רואה את הסיטרא אחא, לא מפחד, לא מתפעל. אז זה צריך לדעת, זה קליפת המן עמלק. קליפת המן עמלק, יש לה שתי בחינות, אבל הבחינה הראשונה שלה, היא רוצה להפחיד אותנו. תשימו לב שאצל כל הישמעאלים למיניהם, הם הרבה מדברים, נעשה ככה, אבל אנחנו צריכים ללכת, כל אדם שמרגיש פחד, חייב לקחת כיסא מתקפל, לנסוע לשדה, לפתוח את הכיסא בשדה, לשבת ולהגיד לקדוש ברוך הוא, איזה סרט אתה מראה לי, אתה מראה לי סרט, יש פה סרט, אני מפחד מזה, להגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה, נכנסתי יותר מדי עמוק לסרט, שכחתי שזה סרט, אתם מכירים אנשים שרואים סרט מרגש שמתחילים לבכות, אז זה מה שקרה לנו, אנחנו, יש פה סרט, הסרט זה לא, זה סרט שאין שום הפקה הוליוודית כזאת, אין צור כאלוקנו, אומרים חז"ל, אין צייר כאלוקנו. זה הכל ציור, זה הכל ההפקה הכי גדולה בעולם, כל מה שקורה. אנחנו בשדה צריכים לפתוח את הכיסא, ושוב הדעת, מי שאוהב לשתות קפה, שהביא קפה, רוצה לשתות סיגריה, לשתות סיגריה. העיקר תגיד לקדוש ברוך הוא, תגיד לקדוש ברוך הוא, אבא, את האמת אני אומר לך, הסרט הכי גדול אתה עשית. הכל פה זה סרט. עכשיו באתי לשדה לצחוק. אתמול שהעליבו אותי, בכיתי. שאימו עליי, פחדתי. נתנו לי סוכריה, התרגשתי. עכשיו אני בא להגיד לך שהכל צחוק. הכל זה, אני בא להתחבר עם הבחינה שלך. מה הבחינה של הקדוש ברוך הוא? יושב בשמיים, ישחק למו. הקדוש ברוך הוא שוחק. על מה הוא צוחק? על מה הוא שוחק, הקדוש ברוך הוא? מה זה השחוק של הקדוש ברוך הוא? על כל המאורעות של העולם הזה, שאנחנו נכנסים לתוך הסרט הזה, לוקחים ללב, הוא פגע בי, זה אני מפחד ממנו, זה הבטיח לי ככה. והעבודה שלנו, זה מה שהצדיק מלמד אותנו, הבן אומר, שעכשיו כל הבירור של העולם זה קליפת המן עמלק, זה המדמה, זה הדמיונות. נדמה לנו ככה, נדמה לנו, זה באמת קשה, זה לא קל, כי הסרט הוא, כמו שאמרנו, זה סרט בהפקה תלת מימדי, עם חיות, השחקנים פה מקבלים, הם נראים כיצורים אמיתיים, אבל צריך לזכור, יושב בשמיים משחק למו.
לכן כתוב, אומר דוד המלך, בתהילים, לעתיד לבוא, אז ימלא שחוק פינו. מה יהיה? אמרתי לפני כמה זמן, מישהו קצת היה באיזה ניסיון, אמרתי לו, תראה, אני מבטיח לך עוד כמה זמן, היה לו איזשהו בירור עם עוד יהודי. אמרתי לו, נגיד אחד קוראים לו רובן, השני שמעון. אמרתי לו, רובן, תשמע, אני אומר לך, אני מבטיח לך, עוד כמה זמן, אני מקווה, אולי שבוע הבא, אולי עוד קצת יותר, אתה ושמעון תשבו ביחד בגן עדן, אולי כבר יהיה, אולי תהיו פה בעולם הזה, בבית המקדש, תפתחו שתיכם כיסאות, ותגיד, אתה תגיד לשמעון, שמעון, אתה זוכר איזה ניסיון היה לנו? ככה היינו במחלוקת, והיינו התרגשנו מהמחלוקת הזה, ושתיכם, מה תעשו? תצחקו. אז אם מלא שחוק פינו, שיתגלה הדעת האמיתית, אז אם, אז נתחיל לצחוק. אז אמרתי לו, רובן, תשמע, אתה עוד מעט תשב עם שמעון ביחד ותצחקו מכל זה, מכל מה שהיה. אז אמרתי לו, אתה יודע מה העצה שאני אומר לך? תלווה צחוק ממה שיהיה, תלווה גם עכשיו. עכשיו, קח כיסא, לך תצחק כבר עכשיו. לך תצחק מזה. אתה צריך לבקש מהקדוש ברוך הוא, שיעזור לנו להסיר את המסכים האלה של הדמיון. זה נקרא, רבנו אומר, היצר הרע של הדורות האחרונים זה מדמה. מה הכוונה מדמה? הוליווד. יש פה הוליווד, יש פה הפקה כלל כדור הארץ. כלל כל כדור הארץ, שכל מה שאדם מסתכל על כל המאורעות, אם הוא לא מכניס את הקדוש ברוך הוא לתמונה, זה סרט דמיוני. זה בכלל לא זה. בכלל עניין אחר לגמרי. זה מרדכי נכנס לעבודה הזאת. מרדכי לא קם ולא זה, זה לברר את ההפקה הוליוודית הזאת. כאילו יש פה איזה אמן, כאילו יש פה איזה ייצור, אתה לא כלום. כמה שעות אחרי זה כבר תלו את אמן. כל הגדולה, כמה שהוא התנפח, זה היה אחר הצהריים. ואנחנו נדבר בדיוק, זה היה אחר הצהריים של יום טוב של פסח. למחרת בבוקר כבר תלו את אמן. איזה גדולה, הוא לא משתחווה לי. המרדכי, בזכות שמרדכי לא קם ולא זה, אין לו תנועה בלב. לא עברו 24 שעות, אמן כבר תלוי על העץ. כבר צריך לעשות השכבה. היה צריך כבר לעשות השכבה, השכבת דאמן. ומי שרוצה, מי שנוהג לעשות את ההילולה של אמן, זה ביום הראשון של חול המועד פסח. לעשות סעודה של הילולה לאמן. אנחנו בעזרת השם עוד נעמוד על אתר, על הימים המדויקים האלה. לא עברו 24 שעות, תלו את אמן. ככה זה גם היום. אתם יודעים, מסתובבים בכדור הארץ, היום אנשים מדומיינים, כי יש להם קצת כסף, אז קצת תאוות, קצת כסף, התבלבלו לגמרי. הם שולטים על כדור הארץ, בנקים, יש להם תוכניות, הכל זה, בעזרת השם, כל מי ששומע מהדברים האלה, שיגיד, אתם יכולים, יש פה זה, יש פה, להפנות אותם לסטימצקי, אם אתם מכירים איזה איש שיווק בסטימצקי, אולי יכתוב להם איזה ספר של מדע דמיוני. רבנו מלמד אותנו, לקחת כיסא, ללכת לשדה ולהתחיל לצחוק על כל הדברים האלה. זה הכל הדמיונות, זה קליפת המן המלאק. זה הבחינה הזאת שרוצה להראות לנו, תשמע, יש פה עולם. העולם הזה, זה הכל בשנייה אחת, הכל משתנה לצד הזה, לצד הזה. באמת, מה באמת המהלך האמיתי? הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נתחבר איתו. זה כל הנקודה, כל המהלך זה אך ורק התחברות עם הקדוש ברוך הוא. כמו שמרדכי זכה לסלול ולפתוח כזה דרך לעם ישראל, אז בכזה ישועה גדולה המשיך לעם ישראל, בכל דור ודור הצדיק האמת פועל את זה בשבילנו. ולכן חייבים לנסוע לאומן, חייבים להתחבר עם רבנו. גם אסתר, אנחנו נדבר על זה, זה הנשמות שלנו שנופלים להסתרת פנים. אז איך היא זכתה לעשות תיקונים כאלה גדולים? זה רק בזכות שהיא נסעה לאומן. אפשר לברר את זה ולראות שאסתר נסע לאומן. זה כתוב במגילה בצורה מפורשת. לא רק זה, גם מרדכי נסע לאומן. מרדכי ואסתר היו באומן, זה כתוב במגילת אסתר. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. כתוב מפורש במגילה. אסתר, והיא אומנת אסתר. מה זה? והיא אומנת אסתר, זה פסוק במגילה. הכוונה, הוא אמר, אני צריך לחנך אותה, אני צריך לחנך אותה. היא הייתה צעירה, היא הייתה אשתו, אבל היא הייתה צעירה. אז אמר לה מרדכי, אסתר, תשמעי, אני לא יודע לחנך כל כך טוב. בואי ניסע ביחד לאומן, ואז אנחנו נתחזק ביחד, אז נמצא את הדרך שלנו. ואסתר, שום דיבור שהיא שמעה באומן היא לא שכחה. זה כתוב. ואסתר עושה את מאמר מרדכי כאשר הייתה באומנה איתו. הם נסעו ביחד לאומן, בזה, באלעל, זה היה טיסה זולה, אז עלו על טיסה זולה. בכוח הצדיק עשו את כל הבירור הזה. זכו להיכנס לתוך הבית הבליעה של הסטרא אחרא,
ולהראות לסיטר אחה, שעד היום, עד עכשיו דיברנו רק על מרדכי, וזאת השם מדבר על אסתר, שאסתר עבודה לא פחות ממרדכי, ואולי אפילו מבחינות מסוימות יותר. אבל מרדכי ביטל את הקליפה הזאת, יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו לבטל את כל הסיטרא אחא בכל מכל. עוד, רגע, עוד, בבקשה עוד 30 שניות. זה, אם אפשר לשבת 30 שניות. זה רק 30 שניות. אנחנו רוצים להגיד משהו, כמה מילים ל... ברוך השם, יש השתדלות והתעוררות מאוד חזקה לחזק את כל הנושא של ההפצה. ומי שקצת מכיר את הנושא של ההפצה, אנחנו אומרים, מתוך תודה לקדוש ברוך הוא, היצר הרע לא מניח, ממש מכל הצדדים, את כל המניעות שהוא רק יכול לעשות בעולם, הוא מוסר את הנפש על הדבר הזה. לכן, לצריך לדעת, לפני כמה זמן מישהו אמר לי, תשמע, אני עם כאלה מניעות, אמרתי לו, אני אגיד לך את האמת, גם אני מרגיש את זה, אבל אם רבנו לא בתמונה, הייתי מפחד. אבל עכשיו ליצר הרע יש בעיה עם רבנו, לא איתנו. אנחנו בסך הכל כלים, אנחנו עושים פה את העבודה הטכנית. האחראי על כל הבירור הזה זה רבנו. ויש עניין מאוד גדול לעזור בכל אחד כמה שיכול, שההפצה תעמוד על הרגליים, שנוכל להפיץ דיסקים וספרים ובכל האתרים, כי ברוך השם, אנחנו שומעים בכל העולם, אני מניח שחלק יודעים קצת מהדבר הזה, רוצים לשלוח דיסקים, מבקשים איתנו בבתי סוהר, ברוך השם, בכל מקום, מבקשים איתנו. יש לנו קשיים מאוד מאוד גדולים, וגם על זה אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא. יש לנו קשיים מאוד גדולים, לכן כל מי שיכול, אם זה בהוראת קבע, אם זה לקחת ערכות, ובכל דרך, בכל דבר שאפשר לעזור להפצה, ומה שפה זה אחד המרבה ואחד הממית. כל אחד לפי הכלים, הכוחות שהקדוש ברוך הוא נותן לו, אפילו אם אתה יכול לקחת דיסק אחד, תיקח דיסק אחד, לא משנה. העיקר להשתתף במהלך הזה, שנוכל לחזק את ההפצה. כי היום יש את קליפת המן המלאק מאוד, ונדבר על זה עוד בהמשך, נראה, יש את זה הרבה מאוד, וכל הכוח כנגד זה, היום רואים את זה, כל העולם רואים את זה, זה רק רבנו. רק רבנו יכול לעמוד כנגד ההתגברות של הסיטרא אחא. ברוך השם, אבל רבנו לא מפחד מהסיטרא אחא, זה מרדכי, זו אותה בחינה, נכנס לתוך הבית הבליעה שלהם, ואיך אמר לי מישהו, עכשיו שהיינו באומן, מישהו אמר לי, אתה יודע, לפעמים מתחזק, אז לפעמים הוא הולך למועדונים, הוא אומר, אתה לא יודע, אומר, במועדונים מדברים הרבי נחמן מברסלב, היו איתנו שתי אנשים מהטלוויזיה, רבנו יכול להיכנס לכל המקומות, יש לנו זכות, לנו זה זכות לעזור במהלך הזה, זה לכן כל מי שיכול, לא לפחד, לקחת דיסקים, לשים בכל מיני מקומות, לא לפחד מזה, אתם לא יודעים לאן זה מגיע ומה זה פועל, הדברים האלה. ואם מישהו מבזה אתכם, אדרבה, זכיתם גם בביזיון וגם בהפצה. זה, המעלה כפולה ומכופלת. וכמו, אני אזכיר מה שהרב שלום ארוש אמר לי לפני כמה זמן, לפני כמה חודשים, הייתי איתו בשיחה, אז הרב שלום ארוש אמר לי במילים האלה, ואני בטוח, אני ממש מרגיש בלב, זה האמת לאמיתה. אמר לי, בבית דין של מעלה יש חדר בצד. ובחדר הזה, לכל יהודי יש חדר כזה. ובחדר הזה אוספים את כל הדיסקים שהוא יפיץ כל ימי חייו. שהוא מגיע לבית דין של מעלה, מוצאים את כל הדיסקים, שמים את זה על המשקל הזכויות. יש מספר דיסקים שכבר, לא משנה כמה עבירות יש לו, זה כבר לא, זה יבטל את כל העבירות שלו. אז זה, ככה אמר לי הרב שלום ארוש, אני מאמין בזה באמונה שלמה שזה ככה, ממש כפשוטו, זה צריך לדעת, ראינו את זה גם עכשיו בנסיעה, אבל רואים את זה הרבה, ממש בזכות הדיסקים וההפצה, ממש הקדוש ברוך הוא ורבנו ממש מוציאים נשמות, אי אפשר לתאר מאיזה מקומות, זה מתוך מקומות שאנחנו כבר היינו מתייאשים, רבנו לא מתייאש, מוציא את הנשמות, מרפא את הנשמות, כל הדרך של רבנו זה כאלה רפואות, כאלה דברים נפלאים שהוא נותן לנו, כאלה כלים, אצל רבנו אין שום, כפשוטו אין שום יוש בעולם כלל, כל יהודי הכי גרוע יכול להגיע לתיקון שלו, אנחנו, יש לנו זכות עצומה, לעזור לרבנו, אנחנו בסך הכל חיילים, אנחנו, כל מה שאנחנו רוצים זה להיות חיילים, כלים, משרתים של רבנו בהפצה הזאת, בלהעיר לעם ישראל. לכן כל מי שיכול, כל מי שיכול, ממש, כמו שהגמרא אומרת, אחד המרבה, אחד הממית, אדם לא משנה, מה שאתה יכול לעשות,
כדי שנהיה ביחד, ממש כוח אחד, באחדות, נפעל ביחד להפיץ את התורה של רבנו, בעזרת שם, בזכות זה נזכה לראות הגאולה ברחמים וחסדים.